קיצור, אימוש, איך את מתרגשת מהודו? וואו, איזה כיף, עכשיו מתחילה ההתרגשות. כן? כן, ממש. כבר שנה לא הייתי בחו"ל, וחוץ מזה מדינה כזאת. מה מרגש אותך? אוי, מרגש אותי, תאמין לי או לא, שחוסר מחויבות, ללכת איפה שבא לי, לאכול מה שבא לי. לא שאני לא עושה את זה בבית. מחכה לזה, ומחכה להיות איתך חיים שלי. יהיה לנו כיף. נקרא את הודו, ממש. זהו, מה שחשוב לי, אימוש, שניסגר על המיינדסט. המיינדסט שלי הוא לגמרי שם. אני יודע. כבר שם. אני יודע שנהנה ונעשה דברים, ולא יודע, יוגה נזרום, לא צריך אפילו לתכנן. אפילו יוגה אני אעשה שם, בוא נראה. אפילו יוגה תעשה. למה יוגה זה שם? לא יודע למה לצפות, נראה לי נזרום, אני לא יודע מה יהיה. באמת, אני לא יודע מה יהיה. אבל אני יודע שיהיה כיף, לא? בטח, חיים שלי. יהיה כיף? כן, מאוד. מתרגשת? אוי, מאוד, מאוד, חיים שלי.